שלום וברכה, אני שי דאום, רב גדוד 941, גדוד נצח ישראל. לפני שנה וחצי בשמחת תורה הוקפצנו כל הגדוד לשרת בג'נין, בגזרה הכי חמה ביהודה ושומרון, והגדוד עשה מילואים למעלה מ-200 ימים, 7 חודשים, וחיילים רבים מאוד נקראו להמשיך, וחלקם עושים עוד עשרות ומאות ימים. יש כאלה שעדיין עושים מילואים בגלל המחסור בחיילים. כל אחד יכול להבין שהמשמעות של שירות מילואים כזה ארוך יש לה משמעות מאוד מאוד רחבה. היא משפיעה על המשפחה, על האישה, על הילדים ועל הפרנסה. אני בתור רב הגדוד שמתעסק הרבה עם האנשים ועם הבעיות הפרטיות שלהם, מתעסק עם זה הרבה מאוד, והקמנו בגדוד קרן צדקה וחסד, כשאנחנו עם הכסף הזה מנסים מאוד לעזור לאנשים, להקים מחדש את העסקים שלהם, למנוע משברים כספיים, לעזור למשפחות. כל אחד יכול להבין מה קורה לבעל עסק עצמאי שהוא פתאום נעדר כל כך הרבה זמן מהעסק, העסק יכול ליפול. גם שכירים מגיעים למצבים מאוד קשים, למרות המענקים של המדינה והחוקים של המדינה, ודאי שהם לא מצליחים להקיף ולתת מענה לכל הצרכים. אז זה אנחנו עושים בגדוד, מענה לכל האנשים, אנשים שנשארות בבית, שבגלל העומס לא יכולות להמשיך לעבוד, כי הם צריכות לטפל בבית ובילדים וכו'. הגדוד שלנו רובו חיילים דתיים, חרדים, משפחות גדולות, הרבה ילדים, ולכן העומס גדול, הצרכים מאוד מאוד גדולים. אנחנו, את כל הכסף, אין לנו בעמותה מישהו שמקבל משכורת או בירוקרטיה או משהו כזה. כל הכסף שאנחנו מקבלים הולך לטובת החיילים ומשפחותיהם, ואנחנו מאוד מאוד נשמח כל מי שיכול להיות שותף שלנו ולתרום כסף למען החיילים הגיבורים, לרווחתם ולרווחת המשפחה.